מה העניינים חברים? בואו אני אספר לכם על הפרק החדש של רגע, שנייה. וואה, חדש. חמוד, לא? אתה גם דומה לי. ה-AI עשה עבודה טובה. ככה, מה נשמע? אני מקווה שיש עובר... היי חברים, שיהיה אחלה שבת. על הפרק של היום. מה זה שיח השבת? מה? מי ענה לי? מי אתה? אוי, נשמע לי כאילו נרדם על כפתור העריכה. תנסה שוב, אני כאן. מה זה? מי אתה? מה את קופץ לי לעריכה בכלל? מי את? אוי, סליחה, פשוט תגובה אוטומטית. אני all הבינה המלאכותית שלך. הייתי אמורה להיות שקטה עד שתזמין אותי. נרגעתי. טוב, את מוכנה... פריטי פליז לסתום את כן. הפה? Want me to make the actual video transition for you? I can't. But I can literally record the Shut beat the sound. fuck up. Sorry. Got it. פאק. מקווה שלא הסתבכתי עם בינה מלאכותית. היי חברים, אני מקווה שעוברת לכם שבת טובה. בואו אני אספר לכם על הפרק של היום. אבל לפני זה, תראו, איזה חתיך. איזה חתיך. עשה עבודה טובה, AI. ובפרק של היום, דוקטור רחל אורנה וינר מרפאה בחוצנים. כן, לתופעה, שם כולל לכל העניין של החייזרים, זה התופעה. זה פנומנן, תכניסו לכם לראש. התופעה. זה כולל הכל. עכשיו, בקצה אחד של התופעה עומד מה שנקרא המדע היבש. פיזיקה, ביולוגיה, כימיה, צלחות מעופפות שמתרסקות, וממשלת ארצות הברית שמה אותם באנגרים. גופות של חייזרים, שאורי גלר ראה אצל ורנר ון ברון בבונקר סודי בנאסא. גופות ביולוגיות, מה שדייוויד גראש אמר בקונגרס, ביולוג'יקס, כן? זה דברים מוחשיים. זה צד אחד של הספקטרום של התופעה. מסתבר שיש צד שני שהוא כאילו וואו ברמות קשות, רוחניות, איזוטריה, תקשורים, אנשים שמתקשרים חייזרים, אנשים שמרפאים עם חייזרים, מרפאים עם חוצנים. כן, גם זה קיים. האם זה אמיתי? I don't fucking know. כל הסיפור פה של הדבר הזה, אוקיי? וכל מי שרואה את הפודקאסט הזה, שימו allegedly אחד גדול מעל הכל, אוקיי? מה אמיתי, מה לא אמיתי? I don't fucking know, אני לא יודע, אוקיי? זה כל אחד שישפוט בעצמו. הרי בסופו של דבר, אם לא יבוא חייזר וינחת לכם בתוך הסלון וישדר לכם טלפתית, הנני, ויתן לכם איזה כפקוף, אתם הרי לא תאמינו באמת, אף פעם לא תדעו באמת. גם אני שראיתי בעצמי דברים בשמיים שלא הייתי אמור לראות, ושמעתי עליהם עדויות מטייסים יום למחרת, עדיין לא יודע בוודאות ב100% אמיתי או לא אמיתי. אבל, הסיפורים הם מדהימים. בואו, אז תזרמו קצת, תהיו קצת יותר כלילים, תהיו קצת פחות קשים, תפתחו את הראש, תקשיבו לאנשים שמדברים ומספרים את מה שהם עוברים, ואז תחליטו אם אתם מאמינים או לא מאמינים. אני יכול להגיד לכם כזה דבר, ברוב כמעט מכריע, רוב האנשים שאני מראיין ופוגש ומדבר, אני מאמין להם שהם מאמינים לסיפורים שלהם, והם דוברי אמת. אוקיי? הם מבחינתם, כל מה שמספרים, זה אמיתי להם לגמרי. אז זהו. אז מסתבר שיש אנשים שמרפאים חוצנים. אחד מהמרפאי חוצנים הגדולים, אולי התחיל בעצם את כל התופעה פה בארץ, קראו לו אדריאן דביר, מי שרוצה שיעשה אליו גוגל, ואחת מהתלמידות שלו, זו דוקטור רחל אורנה וינר, שפגשתי בהרצאה של מופון, של הארגון של החייזרים בארץ, שאני ממליץ לכם לחפש אותו בפייסבוק ולהצטרף אליו. והיה לי את הקטעים מאוד מעניינים, של סינכרוניזציה ודברים. היא סיפרה לי על איזה ציור שהיא עשתה על מערת אליהו, כמה ימים אחרי זה
נסעתי עם חבר למערת אליהו, ופתאום באמצע השיחה היא מתקשרת, לחבר שלי הזה, כן? קוראים לו רון, מתקשרת אליו, ומספרת לו שללקוחה שלה יש רוחות רפאים שמציקות לה בתוך הבית, והיא רוצה להתייעץ איתו, עם החבר שלי הזה, מה לעשות, איך לעזור לה. עכשיו, אני נוהג, אני שומע את כל השיחה הזו, ואני אומר, what the fuck is going on? מה רוחות רפאים? מה דברת שטויות? ופתאום אני שומע את אומרת לו, אני שולחת לך סרטונים. אני נוהג, והסרטונים מגיעים, ואנחנו עוצרים ברמזור, ואני מסתכל בסרטונים, ואני אומר, what the fuck? עכשיו, לפני שאתם קופצים, כן, אני מיד אחרי הזה יראה לכם את הסרטונים האלה. סבבה? ותוכלו לראות בעצמכם. עכשיו, אני אסביר לכם, אוקיי, שהסרטונים האלה לא עלו בטיק טוק כדי לקבל לייקים, אוקיי? אף אחד לא שם מהם ריל. זה מישהי שרוחות רפאים מציקות לה ולילדים שלה בתוך הבית, שמה פאקינג מצלמות אבטחה, כן? בבית. ואת הקטעים שהיא הצליחה לקלוט במצלמות אבטחה שעברה עליהם כל הלילה, היא שלחה לדוקטור רחל אורנה וינר, כדי שתעזור לה להיפטר מהרוחות האלה בבית. ואורנה רחל וינר שלחה את זה לחבר של לירון, בזמן שאני והוא היינו בדרך למערת אליהו, שהיא סיפרה לי עליה שבוע לפני. מגניב? מגניב. אוקיי? אז תסתכלו על הסרטונים האלה, ותגידו לי אתם, what the fuck? What in the fucking fuck? אוקיי? אז אני לא אגרום לכם עכשיו לראות את כל האפיזודה בשביל להגיע לסרטונים האלה, הם יהיו מיד אחרי אח שני, אפילו שמתי לכם חיצים כאלה אדומים יפים דרך הטיקטוק, שזה עלה לי בבריאות, כי אני שונא לערוך, אני מאותגר עריכתית בקטע קיצוני, אוקיי? אז תקשיבו, תשחררו אותי מהקטע של העריכות טוב, זה משגע אותי, אני משתפר, אוקיי? אני משתפר. אני מבטיח לכם שאני משתפר, בסדר? אני כל שבוע מנסה ללמוד לערוך יותר טוב, אני פשוט כזה דביל, שזה מגיע לדברים האלה. אם לא הבנתם, כל הסיפור הזה זה one man show, אני עושה הכל לבד, כן? אני עושה הכל לבד. אז אם יש פלטות בעריכה, ואם לפעמים פתאום בן אדם מדבר מהירות כפולה, ואם פתאום יש חתיכה מוזרה, או פתאום שומעים מישהו משתין, תפרגנו לי קצת, כאילו, שחררו אותי. כאילו, אל תכעסו עליי, אוקיי? כי אני כועס על עצמי מספיק. זה כל מה שאני בא להגיד. בקיצור, רוחות רפאים. תסתכלו על הסרטונים, וזהו, ואז רעיון עם דוקטור רחל וינר על איך היא הגיעה בכלל לרפא עם חוצנים, על מטוטלות, עשינו... מכירים את הקטע של המטוטלת? זה הזיה, הזיה. למרות שהסתכלתי על עצמי עכשיו בפרק הזה, וכששיחקתי עם מטוטלת, זה היה נראה לי שאני מזיז את זה בעצמי, שהיד שלי כאילו זזה, אז אני לא יודע. אבל נשבע לכם שאני עושה את זה עם המטוטלת, אני לא מזיז, כאילו זה מוזר. קיצור, דיברנו על מטוטלות, על רוחות רפאים, על ריפויים חוצנים, על קבלה, על יהדות, פרק מגניב. אנשים מגניבים, מעניינים. אז יאללה, תצפו אותה. חברים, בחיית סאבסקרייב, מה נסגר איתכם? מה נסגר איתכם? תעזרו לי להגיע ל1,000 סאבסקרייברס, נו. ואז יתחיל לרוץ בטיל. אז יאללה, תלחצו סאבסקרייב אם לא לחצתם, תעשו לייק, שייר, כל הבלגן הזה. וזהו, וואי, חפרתי. יאללה, שיהיה אחלה פרק, תבלו. מה נשמע? ברוך השם, תודה רבה. הכל בסדר. הולדת שלי עם הרבה הפתעות. היום שבוע יום הולדת שלך? כן, בסוף השבוע, העברי. אז... הולדת העברי.
כן, אז הנה, עוד דבר שהיקום שלח לי. זה משמעותי עבורך, התאריך העברי? בוודאי, אנחנו משפחה מסורתית, חוגגים בעיקר לפי... האמת שחוגגים גם לפי הלועזי, כי אישי הוא בלגי, ושם היו רגילים לתאריך הלועזי, אבל כאן במשפחה בארץ, בדרך כלל אנחנו מציינים את התאריך העברי. יפה. אוקיי, אז בואי לקהל הצופים, אני צוחק, אני אומר ששת מאזיניי, בפרפרזה על דן בן אמוץ וששת קוראיו, אבל לפי הטבלה של יוטיוב יש קצת יותר, אז בואי תציגי את עצמך. אני דוקטור אורנה רחל וינר, דוקטור בקבלה, פילוסופיה, הגות יהודית, ועיסוקי הוא בהילינג, בשיטה מיוחדת, הילינג קבלי תלת-ממדי, שיטה שאני פיתחתי, ושמתמקד בעיקר בהילה, בקיצור הילינג בהילה, שגם האבחונים שאני עושה הם בהילה, וגם דרך ההילה מתבצע הטיפול האנרגטי, וגם לימדתי הרבה אנשים לראות הילות בצבעים. אוקיי, ומאוד מעניין, אבל הפודקאסט שלי, לפי השם שלו, אנחנו מדברים על חייזרים, אז למה את קשורה? איך הקשר? אז איך הקשר? כי בשלב מסוים הם נכנסו לקליניקה. קודם כל למודעות שלי, להיכרות שלי עם אנשים שעוסקים בכך, בראשם אדריאן דביר, זכרו לברכה, והם מהווים חלק משליחי האור שעושים את הטיפול. עכשיו שאנחנו מדברים על הם, אנחנו מדברים על חוצנים. אני לא אוהבת את חוצנים. המילה חייזרים, שבשבילי משהו אולי יותר רחב וכוללת את המילה זר, אני מעדיפה חוצנים. הם מחוץ לכדור הארץ, הם לא מחוץ ליקום, אבל הם מחוץ לכדור הארץ. כלומר, מקורם. אוקיי. אמנם בעת האחרונה מדברים הרבה ומראים הרבה גם בסרטים, שחלק מהם מתגוררים כאן, ואפילו במעבה האדמה, אבל בכל אופן, כשהתחלתי את ההיכרות איתם, היה המושג הזה נפוץ, ונשארתי איתו. אין לי משהו אוקיי. יותר טוב מזה. אז בואי נתעסק בפיל שבחדר מההתחלה, ואז פשוט נראה לו את הדרך החוצה. זה ברור לך שאנשים במרכאות נורמליים, שמקשיבים לזה ואומרים ריפוי בעזרת חוצנים, חושבים ששנינו התחלקנו על השכל. מבינה את זה? נכון? נכון, לכן צריך לדעת איפה לדבר ומתי. כשלמדתי קבלה, כשהתחלתי רק ללמוד קבלה, עוד בטרם העידן של רפואה קבלית, הרבה הרבה קודם, אמרו לנו שלא צריך לדבר אפילו על המושגים הבסיסיים של הקבלה, אלא אם כן אנחנו בטוחים שיש לבן אדם איזו מוכנות לקבל את זה. אחת ממושגי המפתח בקבלה הוא אור וכלי. במיוחד בהרצאות במכון של הרב ברג, אהבו מאוד להשתמש במושגים האלו, וזה מסביר באמת כמעט כל דבר בחיים. אז אם אין לך כלי לקבל את מה שאני אומרת, למה לי להתחיל לדבר על זה? זה כמו למזוג חלב בלי לשים את הכוס מתחת, ואז זה סתם יישפך לכיור וילך לאיבוד. זו אנרגיה שמתבזבזת, ובתקופה ההיא, כשרק התחלתי את ההתעניינות בדברים האלו, הן בקבלה והן ברוחניות, מאוד הרגשתי את זה. ממש הרגשתי שאם אני מדברת לאדם שקשה לו לקבל את הדברים והוא לא רוצה לשמוע, אני הרגשתי שאני מאבדת כוח. אפילו קשה היה לי להמשיך לדבר, או שזה החליש אותי. אז לכן, התשובה היא שבאמת צריך לדעת עם מי מדברים. אפילו למטופלים שלי, אני לא אומרת לכל אחד את הדבר הזה. אצלי בקליניקה, את זה גם למדתי מאדריאן דביר, ישויות אור, מלאכים וחוצנים. ובעצם אני בדרך כלל מדברת על אנרגיות, וזה נכון, כי גם לפי הקבלה, אנרגיות זורמות כל הזמן, וכל הזמן הן יורדות לכדור הארץ. מה שנדרש מאיתנו זה לדעת לקבל אותם, שוב עניין של אור וכלי, האנרגיה זה האור ואנחנו הכלי, וגם לדעת, ואני כמטפלת, עליי לדעת לנתב את האנרגיה הדרושה אל המטופל.
אני הרבה פעמים, אז לרוב אני מדברת על אנרגיות, על הילה ועל אנרגיות. אנרגיות של הבן אדם ואנרגיות שקיימות, ובדרך כלל הם גם לא יותר מדי חוקרים בנקודה הזאת. אוקיי, לפני שנצלול יותר לעומק למהות של הדברים, בואי תספרי קצת איך בכלל, על הרקע שלך, על ההשכלה שלך, ואיך בכלל הגעת אמ, להתעסק בהקשר של החוצנים ספציפית, כן. לכל העניין של ההילינג והמסע האישי שלך בנושא. כן, הרקע וההשכלה שלי לגמרי לא מובילים לעניין הזה, לא, ולא החינוך מהבית. ממש שום דבר, פשוט החיים שלי גלגלו אותי מדבר לדבר והובילו אותי לתוך זה. אני גדלתי במשפחה דתית, בחינוך דתי, עדיין מקיימת משפחה דתית, ועם ילדים בכל מיני גוונים של הדתיות, בחיפה, נכון? ובחיפה, גדלתי בחיפה, כן, והלכתי לאוניברסיטה, זה גם לא היה מובן מאליו, אבל, אבל התרגלו לזה, כי אני תמיד אהבתי מאוד ללמוד, וללמוד דברים חדשים, ועכשיו אני ממש בכוח שמה הגבלות על זה, אבל אני באמת, זה אחד מהדברים שמרכיבים את האישיות שלי, אהבת הלימוד. ממש עד כדי כך שכשראיתי בסוף כיתה י"ב את הילדים הולכים ברחוב בספטמבר, הולכים לבית ספר, אני זוכרת שעמדתי במרפסת של החדר שלי וקינאתי בהם שהם הולכים לבית ספר. אני הייתי צריכה לחכות עד אחרי החגים כדי להגיע לאוניברסיטה. אז זה הטבע שלי. והיום אני מספקת את זה בדרכים אחרות, אבל לא דווקא בקורסים, אבל כן. עכשיו, אני למדתי תואר ראשון בספרות ולשון עברית ואנגלית, 2 חוגים באוניברסיטת חיפה. המשכתי אחר כך יותר מאוחר, המשכתי לתעודת הוראה, ואחרי הפסקה של כמה שנים, כשכבר היו לי ילדים, עשיתי תואר שני בבלשנות שמית. ולכאורה באמת אין שום קשר בין זה לבין מה שקרה אחר כך. כי בתוך התקופה הזאת של גידול הילדים, הלכתי לכל מיני קורסים ששמעתי, מתוך התעניינות. הייתה תקופה שסילבה מיינד קונטרול, חבר'ה מארגנטינה הגיעו לארץ, וזה מאוד פיתח אותי מבחינה רוחנית ואנרגטית, מאוד מאוד. וכל מיני קורסים עשיתי, קורסי העשרה, פה גרפולוגיה, פה קריסטלים, הסתובבתי הרבה בית ספר למודעות של גילה בויום בתל אביב, במכון לחקר המודעות, כל מיני דברים כאלו, וקורסים של הילינג עשיתי, עד ששכחתי בכלל שיש לי רקע אקדמי. ובאיזשהו שלב, הרבה יותר מאוחר, כשפגשתי פעם אירידולוג, אחד שרואה בעיניים, שגם זה קשור למקצועות האלטרנטיביים, הוא אמר לי שהוא רואה אותי כמרצה אקדמית. לא ידעתי על מה הוא מדבר, תחזרי לאוניברסיטה, הוא אומר לי, לתואר שלישי. אמרתי, מה, כל כך הרבה דברים התחדשו בלשון, בדקדוק, מאז, מה, איך אני אכנס לזה? בכלל יצאתי מהעולם האקדמי של הדיוקים והדקדוקים וכל הכתיבה האקדמית, שבעצם מעולם לא הייתה לי, רכשתי אותה למעשה רק אחר כך, כשבאמת כן. תוך יומיים הייתי באוניברסיטה, ותוך שבוע הייתי רשומה לתואר שלישי. שהייתי צריכה לעשות השלמות לתואר שני, כי בעצם הוא הרגיש איזה צמא שהיה בקרבי כל הזמן ללימודים. הדבר האחרון שלמדתי בדיוק אז, בתקופה ההיא, היה קורס של פרופסור גמליאל, שקשור לתזונה ותוספי מרפא. הרגשתי שאני שותה את דבריו בצמא, וכל המורות מסביב הסתכלו עליי, איך אני שואלת כל מיני שאלות, שאלו אותי אם אני רופאה, לפי השאלות שלי. אז באמת לא הייתי רופאה, אבל מרפאה כן. וככה שפתאום נהייתי, אחרי כשהוא אמר לי את זה, האירידולוג, אז נהייתי מודעת לזה, שבאמת מאוד חסר לי כבר, הלימוד. חזרתי לתואר שלישי. המשכתי גם עם קורסים ברוחניות של כל מיני דברים. התואר השלישי שלי היה נכנסתי למחלקה, אז זה היה פילוסופיה, זה היה כללית ועברית גם יחד,
אחר כך הם פיצלו את זה, הכללית בנפרד, והעברית, כי זה לא פילוסופיה, זה רק הגות, הם היו מאוד סנובים. הרחיקו אותנו. והיום קוראים למחלקה הזאת לא פילוסופיה יהודית, אלא מחשבת ישראל. וגם אז קרה דבר מאוד מעניין בתקופה ההיא של המעבר. אני כבר הייתי עם היכולת הזאת של להרגיש ישויות. כבר הייתי אז אחרי שלימדתי אנשים לראות הילות, והייתי המון בקבוצות כאלו שעוסקים ברוחניות, גם לא בתור קורס, אלא כמין מפגש חברתי עם מדיטציה. אז אני מסוכן לגבי המסע שלך לעבר הצד הרוחני. אוקיי, קודם כל גדלת בבית דתי, אז רוחניות זה סוג של בלתי, זאת אומרת, את נכון, מאמינה אבל זה לא רק דתי, אלא אבא שלי היה מלא אש קודש לכל מיני מצוות וטקסים. אני הרגשתי שיש בו נשמה חסידית, למרות שלא היינו בחסידות כלשהי. אבל כשאני קניתי פעם חוברת פסיכולוגיה, כשכבר הייתי בגיל 20 בערך, למדתי באוניברסיטה ונסעתי לעבוד, קניתי את זה בתחנה מרכזית בחיפה, והיו שם מאמרים, בין השאר היה שם באמת מאמר על ההילה והצבעים של ההילה, ומה זה אומר על הבן אדם. זה היה המפגש הראשון שלי עם כל הנושא הזה. אבל עד אז מבחינתך אלוהים היה דבר אמיתי? אז אבי לא אהב את זה, הוא לא אהב את זה שאני קוראת דברים כאלו. כשהתחלתי ללמוד קבלה, גם כן 5 שבועות הסתרתי את זה ממנו, אבל אחרי שהעזתי וסיפרתי לו, בסך הכל הוא התגאה בי. תמיד הוא התגאה בי. אז ישלח. אבל בתור ילדה, תמיד היה לך ברור שאלוהים זה דבר אמיתי? אהבתי לקרוא ספרים על כישוף. עד היום. מבחינה ספרותית. מה זאת אומרת ספרים על כישוף? זאת אומרת סיפורים. במקרה התגלגל אליי ספר, שאפילו הפתיחה שלו הייתה חסרה, כזה ספר ישן. ואהבתי לקרוא את הדברים האלו, זה כל מה שאני יכולה להגיד מהילדות בקשר לרוחניות. אבל מה היה היחס שלך לאלוהים? רגע, סליחה, אבל קראתי סיפורי חסידים, בסיפורי חסידים יש המון עניינים של קפיצת הדרך למשל, אפילו של מפגשים עם שדים, או סיפורים על גלגולי נשמות, וזה הספרים האלו בחסידות, היו לי בבית, דווקא אבי קנה אותם, זה היה ספר המעשיות, 6 כרכים, כאלו קטנים, אבל כאלו עבים, ואבי קנה אותם, ואני עצמי התפלאתי שהוא אפשר לי לקרוא את הכל, כנראה הוא לא קרא אותם. ושם, אולי באמת משם הגיע, אפילו לא חלה על דעתי הדבר, שבסוף זה אבי הביא אותי למפגש עם הרוחניות המיסטית, ממש עם המיסטיקה ועם כל מיני דברים שמחוץ לגדר הטבע, שמתקיימים בחיים של אנשים, לא רק בתנ"ך, כן? אלא בחיים של אנשים לפני כמה מאות שנים באירופה, אפילו 300 שנה. זאת אומרת שהיית פתוחה לכל הנושא הזה בתור מתבגרת, ואז נחשפת לזה יותר בזמן התואר השני? אבל לא חשבתי שאני קשורה לזה, כי אני ראיתי את עצמי כרציונלית. חוץ מזה שיש לי את הצד האומנותי, ואוהבת לצייר, ואומנות, וזה מתחבר גם לצבעי העילה, לעניין של צבעים וכו', אומנות זה גם סוג של הסתכלות קצת שונה, אבל בהחלט ראיתי את עצמי כרציונלית. כשלמדתי עם אבי... באיזה שלב את נחשפת לראשונה לעניין של חוצנים? שהם בכלל, את יודעת, חיים מחוץ... אינטליגנציה לא אנושית, מאיזה... כנראה ששמעתי לא מפה ומשם, אינני יכולה להניח את האצבע בדיוק. יכול להיות שכשעבדתי עם איזה מרפא אחר, היה איזה מרפא טבעוני, נטורליסטי, שעבדתי איתו, הייתה לו אפילו חנות של מוצרי בריאות בפתח תקווה, והוא הראה לי פעם שריטות על הכתף שלו, ממש איקסים, מאוד ברורים, כאילו לקחת סכין גילוח וחתכת ונשאר סימן אדום, כאילו ציירת על עצמך בעת אדום, נאמר ככה, אבל יותר דק מעת. אני פשוט זוכרת את זה עד היום. והוא טען שחוצנים עשו לו את זה בלילה, בשנתו. זה נראה לי מוזר, לא ידעתי איך להגיב על זה. יכול להיות שהוא הכניס אותי לתודעה הזאת, שזה דבר שקיים במציאות החיים שלנו כבני אנוש. אני עבדתי איתו באופן הזה שהוא נתן לי לעשות בדיקות שיער. בהתחלה הוא נתן לי שיער ממש, אחר כך אמרתי, לא צריך. אני עבדתי, בתקופה ההיא אני ידעתי לעבוד עם מטוטלת, והוא לימד אותי עוד איזו שיטה בתוך זה, ועבור אנשים שקנו אצלו ויטמינים, כדי שהוא ידע מה להמליץ להם,
הייתה איזו פרוצדורה, והייתי עושה לו אבחונים, ובאמת אפילו הפכתי למתקשרת בלי שהיה המושג תקשור קיים אז, ולא ידעתי אפילו מה אני עושה. כי היו אנשים שממש התחלתי לדבר שם על רגשות, הוא נתן לי איזה דף, ומילאתי לא רק את הוויטמינים והמינרלים, אלא גם כל מיני דברים, הוא ביקש שאני גם אסביר, לכתוב משהו על הבן אדם, ולפעמים באמת יצאו לי אבחונים תקשורים, רק שהמושג עוד לא היה קיים. וזה היה בתקופה שבאמת לפני שחזרתי לתואר שלישי. זה כן היה אחרי אתה התואר זוכרת השני, איזה שנה אנחנו מדברים? לגבי ההוא לא. בערך? אני ניסיתי לשחזר כמה תאריכים, אבל בוא נגיד שאני חזרתי לתואר שלישי ב-2004. אבל עוד לפני כן, ב-96 כנראה, למדתי בבית ספר לרפואה קבלית. והעניין עם ההוא, באמת פעם אחת אפילו הלכנו ביחד להרצאת מבוא שם, בבית ספר החלמה של הרב עוזרד, ואיכשהו לא התחברתי, אבל כעבור כמה חודשים החלטתי שאני כן חוזרת. אז יכול להיות שזה היה ב-95, משהו כזה, הסיפור עם ההוא, הנטורופט ההוא. את אולי, יודעת, כי את זוכרת אולי את השם אפילו שלו קצת אגב? קודם, רגע, אולי עוד קודם, אולי 94 או 3, כי ב-96 הייתי אחרי שנה וחצי של לימודים שסיימתי וקיבלתי תעודה. למדתי שם רפואה קבלית וגם קורס שחזור גלגולים. אז עם ההוא יכול להיות שזה היה שנתיים קודם, 94, אבל כמה שנים היה את הקשר? יודעת למה אני שואל? למה? ולמה זה מעניין שזה קרה בשנות ה-90? כי שנות ה-90 היו השנים, לפחות מבחינת תיעוד, הכי פעילות, עם הכי הרבה פעילות חייזרית, חוצנית, בישראל. אני מניחה שגם השנים כתבו על זה העליזות של בעיתונים, קדימה, לא שהיו רק, היו נכון, כתבות בעיתונים, ואני חושבת מלא. שגם, אז אני חושבת שגם כן בתקופה ההיא, היה לי החלום הזה על החוצנים, שסיפרתי לך בשיחה הקודמת, אני פשוט מתהלכת בעיר ורואה בין כל האנשים דמויות אפורות ודמויות כחולות. זה היו דמויות חד-ממדיות, כמו איזה שרטוט בספר בלי פרטי גוף. כאילו, כמו מין בגד שהוא כולו אפור, מהראש עד כפות הרגליים, או בבגד שהוא כולו תכלת כחול, והם היו מעורבבים והלכו ברחוב, ובחלום אני יודעת שרק אני רואה אותם. אז כנראה החלום, אני לא בטוחה אפילו שידעתי מה פשר החלום, אבל ברור שהוא אמר שיש משהו שאני רואה, משהו נסתר שיש לי את היכולת לראות, וזה גם בדיעבד, אחרי שאני מבינה שכנראה הכוונה הייתה לחוצנים, הרעים והטובים, אולי כי אז האפורים נחשבו, דיברו הרבה על האפורים בתקופה ההיא, ודיברו שהם לא טובים, אז יכול להיות שהראו לי, שא', אני גם לא פוחדת מהם, ב', שקיים דבר כזה, ש... של חוצנים או סוג של יצורים שהם לא בני אנוש, והם נמצאים בינינו. לא רק זה, בקבוצות שאחר כך הייתי מסתובבת בהם, דיברו גם על זה שאנשים מסוימים הם בעצם חוצנים, או יש בתוכם נשמה של חוצן, או משהו כזה. טוב, אנחנו מערבבים פה מלא דברים. נכון. אז רגע, אז פעם ראשונה שבאת במגע זה שהבן אדם המטורפט הזה, היית אז כבר הילרית? זאת אומרת, עשית קורס כן, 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 קבלה, כן. רפואה קבלית, כבר היית... לא, רפואה קבלית סיימתי ב-96. אוקיי. לפני כן וזה היה גם, למדתי, זאת אומרת, זה גם משהו ש... לפני כן למדתי בכל מיני קורס, היה משה צבנק, שהוא היה ישראלי שירד לאמריקה, והוא חזר ארצה ולימד קורס בהילינג. זה היה אולי הקורס הראשון שלמדתי בהילינג, לימד 2 קורסים. היה מישהו אחר שגם כן הביא מורה שלו מאמריקה, וגם לימד אותנו איזה סוג של הילינג, ודיבר על הילות ועל השתרשות, ולראות את האור, שם זה היה רפלקסולוגיה לטיפול עצמי. זה היה הקורס הראשון שנים אמרתי שזה היה הקורס הראשון שעשיתי. אולי עוד לפני ההילינג. אחר כך עשיתי אצל משה צבנק הילינג. וזה היה בתקופה ההיא שבין התואר השני לבין התואר השלישי, 20 שנה. לא חשבתי שאני עוד חוזרת לאוניברסיטה, ואז עשיתי כל מיני קורסים כאלו. וחלק מהקורסים גם אצל גילה בויום, כל מיני
קריסטלים, קלפים, רק כל אחרי העולם כן, האזוטרי הרוחני. כן, בדיוק, כל מיני קורסים אזוטריים, ורק אחרי שסיימתי בהחלמה, רפואה קבלית, פיתחתי את השיטה שלי. זה לא בדיוק מה שהם לימדו, כי אני גם קראתי ספרים, וגם ברגע שפתאום הגיעו אליי המון אנשים, מישהי כתבה עליי בעיתון, הייתה איזו כתבה, והגיעו אליי הרבה מאוד, ותוך כדי טיפולים ישר אני מקבלת עוד כלים ועוד הדרכה, ואז פיתחתי את השיטה של הילינג תלת-ממדי. כי זאת אומרת, זה לא רק שאתה יושב פה ואני מקרינה אליך, ואגב, אני יכולה לעשות את זה גם פה, דרך הטלפון, בעצם אתה כבר יודע את זה, שאני יכולה, שכבר התנסית בזה, אבל כשבן אדם נמצא אצלי, זה מכל הצדדים, מכל הכיוונים. וזה דרך האבחון של העילה. בעצם אתה שאלת משהו, ואינני יודעת אם עניתי לך אפילו. תקשיב, יש לי כמובן אינסוף שאלות על כל הדבר הזה, אבל אני רוצה כן לחזור רגע לנושא שלשמו התכנסנו, שזה חוצנים. באיזה שלב? זאת אומרת, יש הרבה אנשים אני מניחה את יודעת, ששמעתי מה שכותבים וקוראים, ומה שהופיע בעיתונות. זה אפילו עוד לא על היה. אדריאן דביר, הוא בעצם זה היה... אדריאן דביר, אז זה כבר עוד שלב. קודם כל עשיתי את הרייקי מאסטר, כי שוב, באגודה הזאת לחקר המודעות פגשתי מישהי בשם רלי קמחי, ואצלה למדתי רייקי יהודי. אך באותה תקופה כנראה גם למדתי, או המשכתי להסתובב גם בהחלמה, והוא אמר, אני אלמד אתכם רייקי, לא רציתי ללמוד אצלו, ואז באחד המפגשים בתל אביב, שם במודעות, פגשתי עם מישהו אחר שמלמד רייקי, ולמדתי אצלו את המאסטר רייקי, והתעודה, זה מדהים, התאריך הזה זה 9/9/99. זה פשוט וואו, מדהים, כי 9 זה מסמל טרנספורמציה ושינוי, ו-99 זה גם השפעה על אחרים בקשר לשינוי וטרנספורמציה, היכולת לעזור לאחרים עם זה. אז אני הרגשתי מדהים. שזה, אבל זה לא באיזשהו שזה שלב, לימד אוקיי, אותי, תקשיבי, אני כל מה חושבת, שאת מדברת עליו עכשיו, אז רגע, אז עכשיו אני יודעת למה, כי הספר, אני בדקתי את זה, כי בספר של אדריאן, הספר הזה, לרפא עם חוצנים, אולי אתם רואים את זה הפוך, אבל אפשר יהיה אחר כך להכניס תמונה. מה שקרה, שהמשכתי את המפגשים שם אצל רלי, ושם פגשתי פעם את קובי דרור, וגם הוא פתח תקוואי, הוא במופון והוא מרצה אפילו. הוא קשור דרך אגב לראלי, גם אז כבר הוא היה קשור אליהם. הוא הצטרף אליהם אז. בכל אופן, הוא יום אחד שמע מה אני אומרת על בעיות בהילה שיש לי אצל איזה מטופל. משהו נורא מוזר שאני לא יודעת איך לפרש אותו. אז הוא אמר לי, תראי, אולי זה טפילים בהילה, אולי אפילו פטריה, מה דעתך, יש דבר כזה והחוצנים מטפלים בזה, מה דעתך לבוא איתי לאדריאן דביר? ואז הוא פשוט, אנחנו קבענו איתו, הוא קבע איתו, ונסענו באיזשהו יום שישי אל אדריאן דביר, הוא עוד עבד אז, כך שבוקר פנוי היה לו רק בשישי, בערבים הוא היה בואי מקבל תספרי רגע אנשים. לצופים שלנו, מי זה אדריאן דביר? אדריאן דביר היה מהנדס, שגם המציא המצאות שהתקבלו בעולם כולו, נחשבות בעולם כולו, המצאות טכנולוגיות מדעיות, והוא באיזשהו שלב חש את הקריאה הזאת, הוא בעצם באופן אינטואיטיבי התחיל לתקשר עם החוצנים, הם התחילו לתקשר איתו, ואז הוא ראה צורך ללמוד הילינג. הם אמרו לו בעצם, לך תלמד הילינג קלאסי, רגיל, הילינג שהוא קשר עם מלאכים או עם אנרגיות, whatever, כדי שתהיה לך טכניקה. אבל אחר כך אנחנו ניכנס לתמונה. והוא התחיל לרפא ועזר להמון אנשים, הוא גם, ולאט לאט גם כן המון הילרים התחברו אליו, כמו שגם אני התחברתי, וכל אחד קרא למקום שלו מרפאת חוצנים. וזה בתקופה ההיא באמת ממש כבש את הארץ בסערה, והוא היה עושה פעם בחודש, חודש וחצי, איזה כנס של מטפלים רוחניים שמטפלים בעזרת חוצנים. וזה היה בכל מיני מקומות, וזה היה לי מאוד מעניין לפגוש אנשים אחרים,
והיה פעם מקרה מוזר ביותר. דיברו אז גם על עניין של, כמו שהזכרתי כבר מקודם, חוצנים שנכנסים לתוך בני אדם. כבר לא ברמת הנשמה, אלא ברמת החיים של האדם כבן אנוש שחי חיים רגילים, עובד בכל מיני עבודות רגילות, מזכירה, מורה, לא משנה מה. ואני זוכרת פשוט את המעמד הזה כאילו זה היה אתמול, שאישה צעירה אחת, זוכרת ממש את מבנה הגוף שלה, איך היא נראתה, והיא סיפרה שהיא נתנה, היא מארחת חוצן בתוך הגוף שלה, אבל הוא לא יושב טוב, כי הוא לא מכיר את המבנה האנושי, וממש ראו את זה. ואני אומרת לה, והיום, אני לא יודעת אם היום הייתי עושה את זה, אבל אני אומרת לה, בשיא הטבעיות, אני יכולה לעזור לך להכניס אותו כמו שצריך. אני לא יודעת מה עשיתי, איזה שהן פעולות, אני לא זוכרת, אבל ממש ראו איך הוא נכנס לתוך הידיים, לתוך הרגליים, כמו כשאתה מלביש תינוק ומכניסים לו את הידיים ואת הרגליים בפנים, ככה הוא התלבש אצלה מבפנים, והיא הרגישה פתאום נוח. כי זה לחץ לה כשהוא לא ישב לה טוב. זו הייתה מטופלת שלך? לא, פגשתי אותה בכנס כזה, אני זוכרת שזה היה באיזו חצר גדולה עם כל מיני חלקים ועם אורות בחצר, ואינני זוכרת איפה זה היה. אחד מהכנסים האלו שהמון אנשים הגיעו, רובם מטפלים, אבל אולי לא כולם. והיה אז מקובל גם לדבר על זה, של לתת לאנשים, היה לזה איזה שם, משהו עם המילה go, אינני זוכרת בדיוק את המושג, שהם נכנסים לתוך הגוף. איך את, תראה, אוקיי, כשאת זה נגיד שומעת מקביל, כזה סיפור, רגע, זה מקביל אולי לעניין של מצד אחד לדיבוק, כמושגים קבליים ומיסטיים. דיבוק, שזה מה שנחשב למאוד מאוד שלילי, פולטרגייסט או משהו כזה, ומצד אחר, כמונח חיובי לעיבור. המקובלים או צדיקים וחסידים דיברו על עיבור, זאת אומרת שאתה מקבל איזו נשמה של צדיק או מישהו שהיה בדורות הקודמים, וכשהיא נכנסת לתוכה היא מקבלת איזשהו תיקון שקורה לה, ותוך כדי שהיא נמצאת אצלך בתוך הגוף, היא עוזרת לך למלא את המשימות שלך בצורה יותר טובה. זה ווין ווין, שני הצדדים יוצאים נשכרים. אז זה נקרא עיבור, כמו התעברות, כמו הריון, וזה יוצא כעבור זמן מה. ולפעמים כשזה יוצא, אז באמת מרגישים איזה חוסר בממד הנשמתי, איזה חוסר בהירות וכו'. אז יכול להיות ששם זה סוג של דבר כזה, כתהליך מודע, מה שהיה אצל הבחורה הזאת. וזה היה שוב בתקופה ההיא שכנראה דיברו הרבה מאוד על העניין הזה של חוצנים שמסתובבים פה בקדימה, בכל מיני מקומות בארץ. וכשאת פוגשת את אדריאן ויר בפעם הראשונה, איך זה היה לפגוש אותו? האמת שאינני זוכרת את פרטי הפגישה. אני חושבת ששוחחנו, הוא סיפר קצת על עצמו, ואולי הוא עשה לי טיפול, ולא לא הרגשתי משהו מיוחד, יוצא דופן. אבל הייתי מאוד מאושרת מהמפגש הזה. אחרי כן, באמת התחלתי לראות אותם ולחוש בהם, ומהר מאוד, כי הבחנתי שיש איזה משהו, סוג של אנרגיה שאני קוראת לה התדר החוצני. זה כמו טיפות קטנות של מים, כמו גשם בלתי נראה על הידיים, כמו נקודות ככה. המטופלת אחת שלי אמרה, היא מרגישה נמלים בגוף. אז זה כל אחד עם הדימוי שלו. אני אוהבת להרגיש את זה כמו, לקרוא לזה כמו גשם דקיק. אבל זה לא, כי זה הרבה יותר דק, וזה יותר תחושה של חשמל. וזה שונה מהתחושה של אנרגיה שמגיעה על ידי ישויות אור, או מלאכים, או סתם יורדת דרך כלים אנרגטיים שאני משתמשת בהם. זה אחרת, זה קצת שונה. אז יש בעצם, את עשית, לפי מה שהבנתי, הבחנה בין 3 קטגוריות, מלאכים, ישויות אור וחוצנים. נכון, זה דברים נפרדים? כן, לדעתי כן. אבל בוא נאמר איך? ככה, בהתחלה, כשהתחלתי את הקשר הזה, המודע עם החוצנים, זה היה לי מאוד ברור. בהמשך, לאורך השנים, זה כבר לפעמים מטשטש.
אבל את זוכרת את עדיין, הפעם הראשונה שחווית עדיין אני תקשורת עם רואה את זה חוצנים? באופן כללי. אם יש את התדר החוצני, אז זהו, הם כאן. אם לא, לא בטוח שהם לא כאן, בוא נאמר כך. את זוכרת את הפעם הראשונה שחווית תקשורת עם מה שאת מכנה חוצנים? לא, אבל אני זוכרת שזמן לא רב אחרי שהייתי אצל אדריאן, והכרתי אולי בכנסים האלו מישהי שגם היא גרה באזור פתח תקווה, נסעתי פעם אליה, ואיכשהו התיידדנו, נסעתי אליה פעם לביקור, גם היא הייתה מטפלת רוחנית בשיטות מסוימות, הילינג באיזושהי שיטה, אינני יודעת איזו, קודם כל, והיא גרה בבית על הקרקע, כן, בית עם חצר, נכנסנו, היינו במטבח או בסלון, וברגע מסוים התחלתי להרגיש את התדר החוצני, מה שאני אומרת לך, שזה כמו נקודות כאלה, אה, ואני אומרת לה, תשמעי, אני מרגישה את זה, ואני מרגישה אפילו שהתדר הזה מושך אותי לכיוון מסוים, אני הולכת בעקבותיו, ואז היא אומרת לי, כן, את הולכת ישר לקליניקה שלי, שהייתה בית בחצר, מבנה בחצר. אז זו אחת החוויות הראשונות, אבל כנראה כבר הכרתי את התדר הזה. יכול להיות שמיד אחרי הביקור אצל אדריאן, אולי אצלו, קיבלתי את הקשר הזה של התדר. כי לא היה משהו אחר. שמות ניסיתי זאת מדי פעם, אפילו כשקיבלתי שם לא זכרתי. כי למעשה אני לא נהגתי לקרוא להם. הם הגיעו. מתי במיוחד הגיעו? כשאנשים הגיעו אליי דרך ספרים של אדריאן, או האתר שלהם, של המשפחה, כשרצו לבוא במגע עם טיפול של חוצנים. אז זה היה 98% שהם גם יהיו בטיפול, אבל גם אז לא תמיד. אוקיי, אבל באיזשהו שלב את אומרת, אוקיי, אני עכשיו בתקשורת, והתקשורת הזאת היא טלפתית? זאת אומרת, איך את יודעת תראה, שעם מי את מתקשרת? מאיפה פה הם? בספר הזה של אדריאנה, אתה רואה? ההילרית, אורנה רחל וינר. יש פה פרק על אחד מהטיפולים שהתגלה לי אז בתקופה ההיא, שבשלו גם כן הובאתי אליו. ואיך אני יודעת? אני אומרת לך, לפי התדר. בוא נגיד ככה, אני לא אמרתי לך את השיטה שאני מטפלת בה. אני בודקת את האדם לפי אילן הספירות הקבלי, גם לפי הצ'קרות, גם לפי 6 ממדים תחומי חיים, שאלו המרכיבים העיקריים, אבל יש עוד כמה פרמטרים שמרכיבים את המפה של העילה, את האבחון של העילה. עכשיו, כשהייתי מקרינה אנרגיות אל הבן אדם, אני יכולה להתקרב אליו ולעשות כל מיני תנועות וכו'. כשהחוצנים נכנסו לפעולה, הם פשוט זרקו אותי החוצה. במיוחד בהתחלה, גם עכשיו זה קורה. מה זאת אומרת זרקו אותי החוצה? זאת אומרת שהייתי יושבת במרחק של מטר מהבן אדם, ולא צריכה לעשות כלום עם הידיים, אני יכולה גם לכתוב, אני יושבת ומשוחחת איתו, מדריכה אותו לראות ולהרגיש. אבל אני לא משתמשת בכלים הקבליים שלי, ויש לי הרבה. אותיות, תפילות, שמות, סמלים. ו- ואת הסמלים, דרך יודעת אגב, שזה, סליחה, כן? כן. ואת יודעת שזה חוצנים לפי הוויברציה? זה פיזית כן, מרגיש אחרת? ויברציה, בדיוק, זו המילה, זה רטט מסוים, זה סוג של רטט, בדיוק. סוג של... והרטט הזה הוא מרגיש אחרת מרטט של נגיד מה שאת מכנה מלאכים או ישויות אור? כן, כן, לגמרי שונה. מלאכים וישויות אור, והחוצנים האלה, כן, סליחה. מלאכים וישויות אור, תיקח מנורה, מנורה כמו פעם, לא לדים וזהו שזה אור קר, אלא מנורה כמו שהיה פעם עם הנורות האלה, אתה שם את היד, אתה מרגיש חום, נכון? כשאתה מתקרב, נגיד 20 סנטימטר מהמנורה, חשים חום. זה החום שגם מלמדים להרגיש אותו כשמתחילים ללמוד הילינג. זה חום שיכול לקרון ממלאכים ומישויות אור. ממלאכים במיוחד, ויש אנשים שמדווחים על חום עצום וחזק מאוד. מה ההבדל בין ישות אור למלאך? האמת שאין הבדל גדול. אין הבדל גדול. המלאכים זה יותר, זה בדרך כלל השמות התנ"כיים או מסורתיים שאנחנו מכירים, שזה בסיומת אל.
אם כי יכולים להיות גם מלאכים אחרים, וכמובן כשלמדתי תואר שלישי וקראתי כל מיני טקסטים, ראיתי שיש אין ספור מלאכים מסוגים שונים, ועוד לא עניתי לך על השאלה איך הניקוד מתחבר לזה, כי הוא מתחבר. אני עובדת עם מטוטלת. המטוטלת היא לא רק בודקת דברים אצלך באוויר, זה לא רק דבר כזה. יש לה שפיץ, היא יכולה לעבוד מעל השולחן, זה היתרון הגדול שלה. אני יכולה לרשום כל מיני דברים, במילים, במשפטים, בציורים, בסרטוטים, שיש לי כל מיני סרטוטים קבועים, ודרך זה לבחון כל מיני דברים. אז אם מדובר, וזה לא רק השלושה האלו, לפעמים גם נשמות מהמשפחה של המטופל מגיעות לעזור. אם זה נשמה של קרוב למשל, של איזה סבא צדיק, או רב שאותה המטופלת נגיד מעריצה אותו, לרוב נגיד נשמות מהמשפחה, אז בעצם לרוב אני מרגישה סוג של צמרמורת וקור, והשערות שלי סומרות, ותוך שנייה זה קורה גם למטופלת, או מטופל. וככה יודעים שזה זה. אז זו אינדיקציה לכך שזה מה שקורה. אבל כמו שהזכרת, ציינתי קודם, אני בעזרת מטוטלת, יש לי רשימה ואני בודקת, זה ישות אור, זה נשמה, אם זה נשמה אז זה מהמשפחה, או זה מההיסטוריה, מהתנ"ך. למשל, דמויות תנ"כיות, אתה יכול להגדיר אותם כנשמות, אתה יכול להגדיר אותם כישויות אור, ובמידה מסוימת אפילו כמלאכים. האבות, שהקבלה מגדירה אותם כאבות המרכבה, שהם מרכבה, אברהם כמרכבה לחסד, יצחק כמרכבה לגבורה, מה זה אומר? זה ישות אור שהתגלמה בגוף אדם, והביאה לעולם גם יסוד רוחני, לא רק את הצאצאים, או כל מיני דברים, או את ארץ ישראל. אז הנה עכשיו יש... וחוצנים? חוצנים זה... עכשיו היה לי צמרמורת, הצמרמורת הזאת קורית לא רק כשמגיעות נשמות, אלא גם כשאומרים איזושהי אמת, שהיא אפילו יכולה להיות פשוטה, אבל אמת, שהיא גם חייבת להיאמר ברגע הזה. אז וחוצנים זה חוצנים, יצורים אני ראיתי ביולוגיים אותם מכוכבים אחרים? יצורים שגם הם נבראו על ידי הבורא, אבל הם באים מכדורים אחרים. למעשה, גם אם הם חיים בתוך כדור הארץ, עדיין בעיניי הם יצורים שהגיעו מכוכב אחר. עכשיו זה משהו שנגיד, יש לך תקשורת איתם של דיאלוג? את יודעת, יש אנשים שמתנסים, שנפגשים איתם, שמקבלים מהם מסרים טלפתיים, יוסי רונן שראיינתי. לא מהסוג של החוקרים האלו, כי אצלי מה שחשוב זה האנרגיות, ואיך הם עוזרים לטיפול. אז אפילו, מה שכן, לפעמים הטיפול, אמרה לי מטופלת ותיקה שלי, את לא עושה סתם הילינג, את עושה הילינג מונחה תקשור, מונחה על ידי תקשור. אז לפעמים אני שומעת, כן, לא, או צאי מהחדר, תשאירו אותנו לבד. הרבה פעמים אני יוצאת מהחדר, משאירה את המטופל לבד, ואומרת לו, תמשיך לשבת בשקט, תישאר במדיטציה, אתה מקבל טיפול. ואנשים מספרים לי באמת כל מיני דברים אחרי כן. לפעמים המטופלים רואים יותר ממה שאני רואה. יכולים לראות פתאום איזה כתם סגול יפה, שזה יכול לציין את המדריך הרוחני, או הישות אור שעובדת, או את הצדיק. פעם מישהי אמרה לי שהיא רואה נמלים ענקיות שמטפלות בה. אז ככה דיברנו, ואני הבנתי שהיא פשוט רואה את החוצנים, אולי בתוך איזושהי תלבושת חלקה ומתכתית ונוצצת, והיא פרשה אותם כמלאכים. אני חושבת אולי זה היו מכונות עם זרועות שנגעו בה, אבל דווקא לאחרונה, השנה, שמעתי שיש גם שבט כזה שבט חוצני או גזע חוצני של נמלים. לא ידעתי את זה עד השנה, כשנכנסתי לכל הקבוצות האלה. אז מישהי אצלי ראתה את זה, אני אמרתי לה, אני מאוד שמחה שאני לא רואה את זה.
שרק את, ולא תחשוב שהיא עשתה טיפולים כאלו, או הייתה בקשר עם אדריאן דביר או וחבר מרעיו. לא, זו הייתה גם בשבילה חוויה ראשונית. אבל היא ממש תוך דקות מהתחלת הטיפול נכנסה כל כך עמוק תודעתית. כנראה שבנשמה היא הייתה מחוברת לזה, ואז הם מיד נכנסים לפעולה וגם אפשרו לה לראות. זה ראייה בעין השלישית, בראש, על מסך פנימי, ברור, זה לא ראייה בפועל. מישהי הגיעה אליי פעם, ואמרה שהיא באה לטיפול כי היא רוצה לחוות את העניין הזה של חוצנים. היא רוצה לראות אותם. כמובן שהיא לא ראתה אותם, זה לא עובד ככה. אני אישית כן ראיתי לפעמים בשינה, כשהיו מטפלים בי, הייתה איזו דמות אני קראתי לו החוצן הסיני. אחר כך ראיתי שמופיע גם כן דמות כזאת בספר של אדריאן. היו לו פנים אבל מאוד קטנות, לא כל כך סיניות, כנראה העיניים שלו היו סיניות, הוא היה מאוד גבוה ורזה. אז את הדמות... אבל את חושבת שאנחנו מדברים על החוצנים האלה שמגיעים דרכך, או דרך אדריאן, או דרך עוד אנשים שמטפלים בחוצנים, כדי לרפא אנשים, זה באמת יצורים ביולוגיים שחיים עכשיו פיזית באיזה כוכב אחר, ואיכשהו משדרים את התודעה שלהם פה, כדי לעזור לך לטפל במישהו? או מבינה מה אני שואל? כן, אני חושבת שהם באים ונוסעים, הרי אין אצלם בעיה של... למה הם גם עושים את זה? למה שהם בכלל יבואו לעזור לך או לאדריאן או למישהו כדי לעזור לבני אנוש בכדור הארץ להירפא? באיזה קטע הם עושים את זה? אז זאת באמת שאלה טובה, לכן בהתחלה לא כל כך האמינו להם, וחשדו בהם שזה נעשה למטרת ניסויים שלהם, אבל ואת זה אומרים במיוחד אלו שמרגישים שנחטפו ואיבדו זמן וכולי, לי לא קרה כזה דבר, למרות שכן הגיעו לפעמים כשהייתי בלילה במיטה, אבל אני מאוד אהבתי שהם היו, איך הייתי רואה את זה, עם מסך כמו זהב שמורכב ממיליוני מגיני דוד זעירים, זעירים מאוד, ממש בקוטר של 3-4 מילימטר. מאוד אהבתי את המסך הזה. וזה הופיע גם עם איזה רעש, עם איזה צליל שמאפס הכל, ואז אני הייתי צריכה לשכב כאילו קפואה על הגב, והייתי מרגישה את האנרגיות שלהם עוברות עושות לי דברים. פעם אחת הם ניסו כנראה לטפל לי בוורידים, ואני ממש הרגשתי צביטה, אמרתי, בבקשה תפסיקו, אל תטפלו לי בוורידים. והפסיקו, וזה לא חזר יותר. אבל לא היו לי איזה שהם תקשורים של סיפורים, של מאין אתם, או דברים מהסוג הזה. הדברים שידעתי זה בדרך כלל מהספרים של אדריאן, אבל כבר מזמן לא עברתי להם, לכן קצת יותר קשה לי לענות על זה, אבל על השאלות האלה. אבל אני האמנתי שהם באים לעזור, כי הם באים לעזור. לא יודעת, אולי זה היה לא חלק יודעת. מתרומה לחברה. כמו שאצלנו אנשים מתנדבים בכל מיני תנועות וארגונים וילדים, ומחנכים גם את הילדים בבית ספר, והולכים לבתי חולים לשיר להם, וכל מיני ארגוני נדבנות למיניהם. אז גם אצלם, אני חושבת שהם גם קראתי את זה, הנה שוב יש לי את הצמרמורת הזאת, גם אצלם קיים הדבר הזה, שהם נותנים את התרומה באופן אישי, ולכן הם במשלחות, חבורות, שעוברים בכל מיני עולמות, ונותנים את התרומה לחברה בצורה הזאת. אז כמה שנים את כבר מטפלת בשיטה הזאת באנשים? אז... התמונה שהראית בספר של אדריאן, את נראית מאוד צעירה שם. נו, כי זה היה בשנת 2001, לפני 24 שנים, גם ערכתי חצי מהספר, עריכה לשונית. הוא קרא את הפרק ששלחתי לו, כתבתי לו שם שאני בלשנית, אז הוא אמר, וואלה, אז בואי תערכי לי את הספר. זה ערך, אז הייתם מיודדים. כן, כן, היה פעם דבר מוזר מאוד, היינו מאוד בקשר, הרבה פעמים באתי אליו לביקור בבית, בראשון לציון. פעם אחת היה אצלי מישהו, המטפל ההוא עם הסריטות, שהיינו בקשר הרבה שנים, הוא היה מגיע אליי בסוף לטיפולים בעצמו, כשהוא כבר היה במצב לא טוב, הוא נפטר כבר לפני המון שנים מסרטן. ופעם אחת כשהוא הגיע אליי, פתאום אני מקבלת טלפון מאדריאן דביר. לא דיברתי איתו
על האדם ההוא לפני כן. הוא מצלצל אליי ואומר, אל תתעסקי איתו. קיבלתי מסר מהחוצנים שהמצב שלו גרוע, אל תטפלי. באמצע טיפול שהוא היה אצלי פה. זה ממש מדהים. באמת מדהים. והוא באמת וואו. נפטר כעבור זמן מה. אני מאוד רציתי, דווקא הרגיז אותי, דווקא רציתי כן לעזור, אבל כנראה שלא הייתה יכולת אז לעזור, והם חששו שאני עלולה להיפגע או משהו. במקום לעזור לי ולהגן עליי, הם ביקשו שאני לא אטפל בו בכלל. כן, אז זאת אומרת, הוא בכלל לא הכיר את הבן אדם הזה? לא, הוא לא ידע מי הוא, לא שמע עליו, לא. ופתאום הוא מתקשר אליך בשום מקום ואומר לך, בוא הבן אדם נראה, הזה אני לא שאצלך, יכולה אל להגיד תטפלי בו? שהוא לא שמע. יכול להיות ששבוע, שבועיים קודם דיברתי איתו עליו והתייעצתי, אבל לא באותו יום שהוא היה אצלי, הוא לא ידע על זה. הוא לא ידע על זה. וואו. והוא ציצל אליי ומה? מיוזמתו, וזה הדבר היחיד, חוץ ממה שקשור לעריכת הספר, שאני זוכרת שהוא ציצל אליי. זה. מה את חושבת על המוות המוקדם שלו, של אדריאן דביר? למי שלא יודע, הוא מת בגיל 47, נכון? מה אני חושבת? אני לא רוצה להיות שיפוטית, אבל הוא בטח סבל מבעיות של דם ולב. הוא היה די מלא. היה אדם גדול, גדול, ולא רזה בכלל, ועם כרס בולטת. אני לא האשמתי בזה אף אחד. אמרו אפילו שהוא קיבל 3 שנים תוספת בעזרת החוצנים, שכן ניסו לתמוך בו להאריך את חייו. אבל תראה, כל אדם עם השליחות שלו בחיים, ועם אורך החיים שנקצב לו לפני הלידה, אם לא הייתה פגיעה בזה. לא, את מבינה, אבל את יודעת, אני יודעת, אני זוכרת המקטרגים שהיו אנשים שמאוד והמצקצקים, התרעמו, וניסו להגיד שהרעים עשו את זה, האפורים, או איזה חוצנים רעים אחרים. לא, את יודעת, רוב האנשים יגידו שזה פשוט הכל קשקוש, וזה הכל בדמיון, ואין חוצנים, ואין ריפוי בחוצנים, וזה הכל אתם סתם מדמיינים, או במקרה הטוב, או, את יודעת, הוא היה ניצל את זה כדי לעשות כסף על אנשים תמימים. אני פעם זה מה הבאתי שרוב האנשים אני היו הבאתי חושבים. אליו פעם את האיש שלי, ואינני יודעת מאיזו סיבה, אולי היה תור מאוד ארוך, ואני באתי בפתאומיות, באיזשהו יום שישי באנו, והוא אומר לי, את יודעת מה, את לא חייבת להיכנס אליי לחדר, שבו מתבצעים הטיפולים, לקליניקה, שבי בסלון, בהמתנה. הם ממילא מסתובבים פה בשטח. ישבנו שם, הבעיה שהייתה לו, אני גם לא זוכרת בדיוק, אני חושבת שהאצבעות שלו התחילו להתקפל או משהו, או רעדו, אבל רעד יש לו כל הזמן, אז זה כנראה לא היה רעד. כנראה שהם התחילו להתקפל או משהו, ולא הייתה לו שליטה על זה, וזה היה רק ביד אחת. וישבנו, ברגע מסוים הרגשתי כנראה את התדר החוצני, הרגשתי אנרגיות, ואז הצטרפתי, וגם התחלתי לעשות לו הילינג, כנראה זה משהו תחושתי, כי לא עשיתי לפי איזו טכניקה או לפי השיטה שלי. והוא יצא משם בריא. כל הדבר הזה נעלם, כל התופעה הזאת שהייתה כבר כמה שבועות אצלו, נעלמה. פשוט נעלמה. היום הייתי יודעת איך לטפל בזה, בדברים כאלו. בחלק מהדברים האלו כן. כי גם אני, סך הכל, תוך כדי החיים, מתפתחים, אנרגיות מתחזקות, לומדים דברים. יש לא פעם שאנשים שהגיעו אליי רק כדי להירגע מהעומסים שעושה להם הגידול, רק להרגיש קצת יותר טוב, לסבול את זה, הגידול נעלם ככה שהרופא היה צריך לחפש אותו. משהו שראו כלפי חוץ, הרופא היה צריך לחפש, או שהוא אמר, טוב, תראי, זה עכשיו הרבה יותר קטן, בואי, לא צריך התערבות רפואית, בואי נבדוק בעוד חצי שנה. אז זה דברים שאז לא ידעתי לעשות. גם היום אני לא חושבת שאני עושה את זה, למרות שיש לי כלים אנרגטיים מסוימים שבעזרתם אני עושה את זה, אבל אני בטוחה שמי שבאמת עושה את העבודה זה מלאכים או חוצנים. אז רגע, אז בואי נדבר באמת על סיפורי הצלחה, נגיד, בטיפולים חוצניים. את יכולה לתת, נגיד, אני לא סיפורים מפרידה, אנקדוטליים אני אחד לא או שתיים רושמת לעצמי אם זה דווקא חוצנים או דווקא מלאכים שעשו את זה. זה אני לא...
אז אני אומרת לך, היו שנה אחת שפתאום הגיעו כמה וכמה אנשים עם העניין הזה של גידול. לרוב זה היה באזור הזה. שנה קודם הגיעה אליי מישהי ואמרה, תראי, יש לי בעוד חודש תור לניתוח, אבל חשבתי ככה, ברגע האחרון לנסות עוד גם את ההילינג הזה. לא עזר. אחרי כן, שבאו ורק ביקשו הקלה בסבל, זה עזר. אבל גם זה, אני לא יודעת אם באמת זו הסיבה. סך הכל, אני כן מאמינה באלוקים, ושאנחנו כולנו שליחים. ואגב, גם לפי הספרים של אדריאן, הוא שאל אותם, והם אמרו שכן, גם הם מאמינים באלוקים. לפחות חלק מהתרבויות החוצניות מאמינות באלוקים ובבורא עליון, בורא נסתר, שהאנרגיה שלו היא כל כך חזקה שהם לא יכולים בכלל להתקרב אליה או לגעת בה. אז זה אפרופו השאלה ששאלת לפני כן. אז יש כל מיני דברים שקורים. בוא נגיד ככה, אני פיתחתי איזו שיטה שאני קראתי לה ניתוח ברוח, שאני מוציאה, כביכול מוציאה איבר, אני מוציאה לא את האיבר, אלא את ההילה שלו, את התחושה שלו, של האיבר מהגוף, ועושה לו עיסוי בחוץ, ככה, באוויר, כאילו בדמיון, כאילו בין הידיים שלי הוא נמצא. כשאני מוציאה אותו, ואם הוא במצב מאוד לא טוב, אני לפעמים מקבלת כאלו פרצופים, שאנשים מסתכלים עליי, ולא נדמים, הם שמחים לראות שמצאתי משהו לא טוב, ומשהו כאילו הם לא אשמים, הנה זה ככה, זה מצב רע. ואני פותחת את זה, לא פעם הדימוי הוא כמו של משהו שמאוד מקופל סביב עצמו, או כמו נייר מקופל שאני פותחת ופורסת יפה. אז שוב, אני משתמשת באמת גם בסכמות מופשטות, כי כל איבר הוא אצלי, כשבשביל להיות במצב תקין, הוא צריך להיות עגול וחלק, מבפנים ומבחוץ, הרי יש כל מיני צורות לאיברים. אבל כדי לציין את זה שהוא תקין, זאת הצורה אצלי. זאת אומרת שאני מתייחסת פה לאיזה שהם ערכים ומהויות שהם מעבר לדבר הפיזי. והחוצנים גם הם מאוד הרי קשורים למדע וטכנולוגיה, אז מי שאמון על זה, כמו אדריאן, הוא מתקשר איתם אולי בצורה הזאת, או כל מיני מתקשרות שכתבו ספרים כאלו, סנאי הרומן ואחרים. ואצלי זה מתבטא בצורות, כי אני קשורה גם לעולם הצורות, אותיות, צורות, סמלים, גרפים ותלת ממדים, אז אצלי זה מדבר בצורה כזאת. אז שמתי לב באיזשהו שלב שכשאני עושה, זה לא היה מיד בהתחלה, כשאני עושה את הדבר הזה, בעצם מי שנכנס לטיפול זה החוצנים, נוצר תדר חוצני. אז אני לא צריכה להזמין אותם, והייתה תקופה שהייתי צריכה להזמין אותם יומיים מראש, זאת אומרת לא לקבל בן אדם מהרגע להרגע, אם אני רוצה שהחוצנים יטפלו בו. הייתי צריכה לתת מרווח של יומיים. והאמת שזה מוזר, כי הם הרי ממילא קופצים בזמן. הם לא, הזמן שלנו לא שולט בהם. זה כמו, הם עוברים כאילו במכונת זמן, כמו בסרטים, סרטי המדע הבדיוני. אז אם ככה, אם הם עובדים במדע בדיוני, והם ממילא הם מתקשרים איתי טלפתי, אפילו באורח שהוא לא מודע לי לחלוטין, אז לא בצורה מילולית, כמו סיפור, כמו במילים אנושיות. אז אם ככה, הרי הם יודעים שיגיע אליי מטופל, והם צריכים להיות, למה צריך את היומיים האלו בשביל המכונת זמן? אבל באמת זה היה ככה בתקופה מסוימת, היום שוב אני לא שמה לב לזה, כנראה זה עניין של גם איפה אני נמצאת, איך אני רואה את הדברים, זה ערבוב גם של העולם האנושי, שלא מצפה שיהיה לה מטפל זמן בדיוק מהרגע להרגע, או כל מיני דברים כאלו, זה ערבוב של העניין הזה עם הקשר איתם. אוקיי, בואי נעשה רגע הפסקה, כי אני אצא לשירותים. אוקיי. אנחנו גם בדיוק שעה. יש לך עוד זמן? יש לי. אוקיי, טוב. אז שנייה אני חוזר, אוקיי. חזרנו, תקשיבי, הבאתי איתי כן. את המטוטלת שלי. בואי נראה אם אנחנו יכולים לעשות איזשהו סגמנט על מטוטלות, ומה הקטע של זה בכלל, ומה הסיפור של זה. קודם כל, חמוד. הלכתי, כאילו, שבכלל התוודעתי לדבר הזה. התוודעתי, זה סליחה. עין, יש שם עין. התוודעתי לדבר הזה. זה היה נשמע לי הזוי לגמרי. הנה, גם לי יש כזה. רגע. לא, זה היה נשמע לי, את יודעת, מופרך לחלוטין. כן.
אבל אז שהתחלתי, ניסיתי את זה, זה עובד. זאת אומרת, אוקיי, בוא סתם, הנה, אני אפשר לשים את זה מעל היד שלי, אני לא יודע למה החלטתי שזה הדבר לעשות, ואני לא מזיז את זה בכוונה. נגיד שאני מזיז את זה בכוונה, אני ממש צריך לעשות ככה, כדי שזה יזוז, נכון. אוקיי? אבל עכשיו נגיד אם אני יוצר את זה, ואני שואל את המטוטלת, מה שלומך? היא מסמנת לי כן, זאת אומרת, כאילו, הנה, סליחה. רגע, זה אומר, אתה צריך לומר שכבר יש לך סימן לכן. יש לי סימן. כן זה למעלה למטה, ועכשיו אם אני אשאל אותה, נגיד, האם קוראים לי משה, היא תזוז ימין לשמאל, שזה לא. אתה רואה? האם קוראים לי אלון? הנה, היא מפסיקה לזוז, מתחילה לזוז למעלה למטה. כן, יש לך עוד סימן? או רק כן ולא? לא, כן ולא. זה מה שיש לי בינתיים, אני לא זה יודע, יכול מאוד להיות מאוד בסיסי. אוקיי, שוב, אני אשאל, האם קוראים למרים? עכשיו, אני נשבע בכל מה שיקר לי, למי שרואה את זה, שאני לא מזיז את זה. זה זז מעצמו. תישבע, אני לא צריכה שתישבע, ואני אומרת לך שרוב האנשים שמתחילים, באמת מתחילים כך, אלא אם כן לימדו אותם שתנועה לצד ימין זה כן, ותנועה לצד שמאל זה לא. ואני אומרת לך שכשאני מלמדת אנשים, אני אומרת להם, תני לי תנועה בשביל כן. תני לי תנועה בשביל לא. אצלי זה הפוך. בואי שנייה, לפני זה אני נתחיל, מה בכוונה זה בכלל? רציתי שזה יהיה מה זה הדבר הזה? היפוך. מה זה? מה זה? מה זה מטוטלת? למה זה בכלל, מה זה? מבוא למטוטלות. אתה מאתגר אותי, לא התכוננתי. יש לי ספר שלם על מטוטלות באנגלית, עוד כמה בעברית, אבל תראה, מה שאני מרגישה כשאני עובדת עם זה, זה שתנועות מאוד זהירות שאינן נראות לעין, לא תנועות של השרירים הגדולים, אלא תנועות ממש רטט שמתחת לאור, הוא שמזיז את המטוטלת. עכשיו, מי נותן את הפקודות לרטט הזה? כמובן, זה יכול להיות המוח. השאלה אם זה בא מהמוח המודע, ממה שאתה ממילא יודע, או שאתה מחובר גם לעליונים, שזה יכול להיות היחידה, החלק הגבוה של הנשמה, שהיא באה בקשר עם העליונים, עם איזה מקור תקשור שיש לך, עם ההדרכה העליונה שלך. אז בטיפול אני מאמינה שזה בא מההדרכה. אני אישית משתמשת בזה גם בחיי יום-יום, אבל פחות ופחות. אבל לכן יש כאלו שמתנגדים לזה. לא רק לכן, לא. יש שתי סיבות של אנשים שמתנגדים לזה, אבל אולי לא כדאי שנדבר על זה כאן. למה? בואי נדבר. אז יש אנשים שמתנגדים לזה כי הם חושבים שזה בא רק מהמוח שלך, מהמוח היודע, ושאתה נותן לזה פקודות, גם אם אתה לא מזיז את היד. משהו עובר דרך היד, ואת זה אני יכולה כן להסביר, כמו בגרפולוגיה. מה זה גרפולוגיה? למה דרך כתיבת האותיות והצורות וכיווני השורות וגודל האותיות ואם הן נוטות ימינה, שמאלה, קצרות, ארוכות, סגורות, פתוחות, חופפות, נושקות או רחוקות זו מזו, אתה יכול ללמוד על האופי של הבן אדם. למה? מכיוון שהתנועות העדינות האלה מגיעות מהמוח, והמוח מכיל את כל האישיות שלך. כמו שאני אומרת שההילה מכילה את כל האישיות שלך, כולל עבר ועתיד. רק לא תמיד אפשר להגיע לזה. לפתוח את הספר הזה שקשור לעתיד. אוקיי, בסדר, זו סיבה אחת, זה די ברור. עכשיו, מה הסיבה השנייה? זאת סיבה אחת. סיבה שנייה, של מישהי שפעם באה אליי, וזה היה משגה גדול מצידי, והיא טענה שמטוטלת, אבל היא לא הייתה יחידה, גם מישהי אחרת שאני מכירה, הטענה שהמטוטלת באמת מקבלת מידע, ממי? מרוחות. ומרוחות אינך יודע אם זו רוח של, או נשמה צדיקה, או רוח שמנסה לתעתע בך. והאם אפשר להסתמך על זה, או האם מותר להסתמך על זה, אולי זה רוח של טומאה. אבל שוב, זה ככה גם על ההילינג יש אנשים שאומרים. על כל דבר בעולם אתה יכול להגיד כך. וכשהאטום הומצא למטרות של שלום ושל פיתוח טכנולוגי, והאדם ישתמש בו
לפצצת האטום. וככה כל דבר בעולם. אתה יכול להשתמש בו לטוב, אתה יכול להשתמש בו לרע. יש אומרים, עוד קוף היא לא טובה. למה? כי קוף רגליה יורדות מוות, זה שקר, זה קוף, זה כמו קוף, זה קליפה, קליפה בקבלה, זה מושג שלילי. אבל קוף מתחילה גם את המילה קודש, קדושה. ואותו דבר האות ט', היא מתחילה את המילה טומאה, היא מתחילה גם את המילה טהורה, וטהורה, טוהר. לכן, אוקיי, אז מה... הכל תלוי באישיות שלך, ולכן, בעניין של האישיות... אז מה את ממליצה, נגיד, אז מה, כאילו... אז אתה צריך לדעת אל מי אתה פונה, אם אתה סומך עליו, אתה צריך לדעת אל מי אתה פונה, אם אתה סומך עליו או לא. וגם צריך להיות מספיק חזק בעצמך, שאם חס וחלילה נפגעת באישיות ככה, שאתה תדע גם לצאת מזה. אז את חושבת שהמטוטלת מתקשרת אישיות שהיא לא אני? ברמה שלך אני לא בטוחה. נגיד שאני עכשיו... ברמה שלך אני לא כל כך בטוחה. כי אני מרגישה שזה מאוד... נגיד שאני עכשיו שואל את המטוטלת... זה כמו ילד בכיתה א' שלומד לכתוב אמא שלום כיתה א', אתה עוד לא יודע את לוח הכפל. אז קשה להגיד את זה, אתה מבין? אני מחזיקה את... נגיד, האם כדאי לי ללכת למסיבה ביום רביעי בלילה? קודם כל, תבקש ממנה תשובות נכונות. אז מה שאני אמרתי לך זה לא תשובות נכונות, סימנים נכונים. אני בכוונה לא רציתי שהן שלי יהיה הזה, הקדימה האחורה, שזה כמו מקביל לתנועת הראש, והלא יהיה ימינה שמאלה, שזה מקביל לתנועה שאנחנו עושים בתור לא. כי אז בטוח שזה קשור, אז זה יותר קשה להפריד ולדייק, לראות אם זה באמת מופרד ממה שאני חושבת. ברגע שהתשובות שלי של כן ולא הן הפוכות מתנועת הגוף, אז לפעמים המטוטלת באמת מפתיעה אותי. כשאני נגיד חושבת כן, והיא אומרת לי לא. או ההפך, חושבת לא, אבל היא אומרת לי כן. אבל ברגע שהתנועות אצלך זהות, באמת יותר קשה להבחין ולהפריד. אז את אומרת לבקש מהמטוטלת שתיתן לי מה כן, מה לא? כן, בדיוק. יאללה, בואי נעשה. קודם כל, הדבר הראשון שעושים זה, קודם כל להחזיק, אבל אתה צריך, לשים את המרפק על השולחן. אם יש לך שולחן. למה? יש לי, כן. אני יכולה ככה לעבוד באוויר, אבל למתחיל צריך להיות מרפק על השולחן, ולא ככה עם היד, אלא רצף. ואז אתה נותן לה לנוח, הנה. ועכשיו, כשהיא נחה והכף שלך ישר, אני רואה, עכשיו תאמר לה, אני רוצה לפתוח שפה חדשה איתך, המטוטלת, ואני רוצה שתציעי לי תנועה שתסמן עבורי כן. עכשיו לשים את היד מתחת או שזה לא משנה? לא, אל תשים, בשום אופן לא. על השולחן או אם אין שם כלום, שום דבר. אוקיי. אולי אם אתה צריך קואורדינטות כדי להבין את הכיוון, אז דף עם חשבון או דף עם שורות יכול לעזור. לא את היד שלך. כי אז גם היד שלך שולחת אנרגיה והיא עשויה למגנט את המטוטלת. אוקיי, אז אני עכשיו מבקש מהמטוטלת שתיתן לי סימן לכן. כן. תני לי בבקשה סימן לכן. עכשיו תבקש ממנה שתגדיל את התנועה, שהתנועה תהיה יותר גדולה ויותר ברורה. תגידי לי בבקשה. עכשיו, את יודעת משהו שאני גיליתי? שאני מספיק שאני חושב, אני לא צריך להגיד בכל רם בכלל. נכון, בהחלט, כי זה עובד. תגדיל לי בבקשה את התנועה לכן. תבקש שהתנועה תהיה יותר גדולה, שתוכל לראות את הכיוון יותר ברור. אני לא יודע מה את רואה את זה במצלמה, אבל אצלי זה זז די חזק, כאילו זה די... ומה הכיוון? זה נשאר אותו הכיוון שהיה לך? כן, נשאר אותו הכיוון. זהו, כי כבר התחברת לזה. בסדר, עכשיו תגיד לה תודה. תודה. והנה, עכשיו היא מסתובבת אחרת פתאום. עכשיו היא זזה בעיגול. יש לך עיגולים, מה זה? והולכים עוד גלים. כי היא יוצרת קשר. וואו, מה זה? זה קשר ביני לבינך, אני מרגישה פה קצת חום באזור הזה.
וואו, תראי מה זה, איזה עיגול היא עושה מימין כן, לשמאל. אני כאילו, חושבת, נגד כיוון אתה השעון. שאלת מקודם, גם לי לא חסר, היא מחזקת לנו את מערכת אבל למה היא זזה ככה? באיזה קטע זזה ככה עכשיו? ימין לשמאל. אז רגע, אז אולי תבקש ממנה תנוחי רגע, בואי תנוחי רגע. בואי תעצרי שנייה. היא לא עוצרת, ואני מרגישה את החום היא לא שלה. עוצרת. אני מרגישה את זה, היא באמת. לא עוצרת. אז תגיד לה ככה, אני מבקש ממך להראות לי סימן ללא. ללא? תנועה, לא. לא, למד א'. תני לי סימן ללא. כן, שמאל ימין. מה שזה היה לפני. אוקיי, וואו, תראי באיזה, אבל עכשיו איזו תראי עוצמה יש פה. איזה עוצמה היא זזה, וואו. אתה רואה? אוקיי, עכשיו תראי לי עוד פעם סימן לכן. אופס, זה כואב לי שאתה מכריח אותה עכשיו להסתובב בשביל כן. אני עברה לכן. אבל זה קודם כל כאב לי קצת בגב, זה מעניין. ואני מרגישה אנרגיות בידיים עכשיו. בוא אני תשאל עכשיו אבל היד שלי שאלות. כואבת. אני יכול להחליף יד? אני יכול להחליף יד? אתה ימני או שמאלי? שמאלי. אמ, אני הצטערתי, אף פעם לא עשיתי את ביד ימין, האמת. אבל אף פעם לא ניסיתי אפילו. בדרך כלל עובדים ביד אחת, דווקא ביד אחת דומיננטית. דומיננטית. כן, אני אוקיי. הצטערתי על זה, כי אני עובדת הרבה עם כתיבה, והיה לי יותר נוח אם זה היה ביד שמאל המטוטלת, ואני כותבת ביד ימין. אבל אי אפשר, כי גילה בויום לימדה אותנו שזה צריך להיות ביד הדומיננטית, וככה אני התחלתי, ואיך שמתחילים, ככה זה. לפעמים אני קצת עושה ביד שמאל, אבל בוא נראה. נשאל אותה, האם זה בסדר שאני משתמש ביד ימין? כן, קטן. היא נותנת לי כן אבל נורא קטן. קטן. תשאל שאלה אחרת, איזו שאלה שאינך יודע את התשובה עליה. או שאני לא יודע את במעורפל. התשובה? אבל כן, אז, או ש... אבל, לא, בהתחלה האמת שכדי לבדוק אם הכן והלא עובדים, שואלים שאלות שהתשובות ידועות. בדיוק. אז אוקיי. למשל, האם אני גר באוסטין, טקסס? אפילו, כן, קטן. אם האם אני גר בניו יורק? היא צוחקת מעניין, היא עליך. עושה לי כן. רגע, הנה, עכשיו היא זזה לא. עכשיו היא זזה שמאל ימין, אבל קטן. האם אתה אולי אני פשוט צריך לחזור ליד שמאל. אתה גר בישראל? יש לך דירה בישראל? האם יש לי דירה בישראל? לא, אין לי. האם יש לי בית באוסטין, טקסס? כן. האם לחזור ליד שמאל? כן. אוקיי. עכשיו שוב היא רצה לעשות את התנועה הגדולה. היא רוצה לעשות איזו תנועה גדולה. אוקיי. האם אני גר באוסטין, טקסס? הנה, כן, מאוד ברור. האם אני גר בניו יורק, באפסטייט ניו יורק? לא. עכשיו היא נותנת לך תשובות טובות. אתה רואה תנועות כן. גדולות. אוקיי, ועכשיו, בסדר, אז היא יודעת לענות כאילו על דברים שאני יודע. עכשיו השאלה היא, עד איזה גבול אני יכול למתוח את זה? איזה שאלות אני יכול לשאול? נגיד, אני יודע שאת העתיד היא לא יודעת. תשאל אותה. האם את יודעת את העתיד? איזה עתיד? האם את יודעת את העתיד? עתיד שלך, עתיד של משפחה, לא, של היא אומרת חברה, לא. האם את יודעת עתיד של האם את מדינת יודעת מה העתיד ישראל? שלי? מה? צריך להגדיר. לא. האם את יודעת את העתיד של מדינת ישראל? היא עושה כן. כן. היא עושה כן. היא עושה כן. אוקיי, בוא ננסה ניסוי. תראה, האם תדע לך... ביבי ינצח את הבחירות הבאות? מה, היא עושה לא? היא אומרת לא. וואו, זה מדהים אותי. האם ביבי לא יהיה ראש ממשלה אחרי הבחירות הבאות? לא, אתה לא יכול לשאול שאלה אם לא.
אתה שאלת נכון, אם הוא לא אוקיי. יהיה, אין, מה היא תעשה לך? נכון, היא תגיד כן שזה לא, או כן שזה כן, אי אפשר. נכון, היא צודקת. מטוטלת, צריך האם להיות ביבי יהיה ראש מאוד... ממשלה אחרי הבחירות הבאות? לא. האם בנט יהיה ראש ממשלה אחרי הבחירות הבאות? היא הולכת לעשות לך כן. היא הולכת לעשות כן. הנה, היא עושה כן. אבל זה לא חוכמה, כי זה מי שאני רוצה שיהיה ראש ממשלה. בדיוק רציתי לומר לך את זה. לא זה מה חוכמה. שרציתי לומר לך. אני לא בטוחה שאצלי היא תענה את התשובות האלה. בואי תשאלי את שלך, נראה מה יצא. הבעיה שכמה מטוטלות התחברו לי. אני משתמשת בדרך כלל במטוטלות מאוד פשוטות. למרות כל המטוטלות היפהפיות שיש לי, אתה רואה איזו יפהפייה זאת? וזאת? אתה רואה? זה יפה. איזשהו קריסטל מאוד יפה. למרות זאת, והנה כזאת שדומה לשלך, שרציתי לקודם... כשהלכתי לחנות ברמת גן לקנות את המטוטלת, תראה, זאת דומה אז לשלך. כן, מאוד דומה, נכון. אוקיי? אז שאלתי איך אני יודע מה לבחר, אמרו לי, אתה תדע, היא תבחר בך, ובאמת כשהתקרבתי למטוטלות, הם התחילו להשתגע, וזאת השתגעה הכי הרבה. מה, הן היו תלויות? כן, הן היו תלויות. נכון, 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 זו שיטה, בהחלט שיטה. הם התחילו לרקוד, וזאת כאילו הכי, לא יודע אם היא הכי השתגעה, אבל כן. כאילו הכי התכווננתי אוקיי, עליה. האם נתניהו ינצח בבחירות? בואי, תעשי שם מצלמה, תראה את המטוטלת. היא אומרת לי לצאת מזה. לי יש שפה, וואלה, לא רוצה? לי יש שפה עשירה. אני תמיד אוקיי. מגדירה את עצמי כאחת שהיא לא מאוד פוליטית. בילדותי ממש לא אהבתי לקרוא חדשות, לשמוע עיתון, לשמוע רדיו, אני לא הבנתי מה הם מדברים בכלל. אז היום זה שונה, אבל מה שאלת אם הוא ימשיך להיות ראש ממשלה? בוא נראה, אני אומרת שכן. אני אומרת שכן, ואז המטוטלת שלי עושה לי את הכן. אתה רואה? כן. האם בנט תהיה דמות משמעותית אחרי הבחירות? אני אומרת ככה. היא אומרת לי כן. היד שלך זזה, אבל זה נראה כאילו את מזיזה. זה עם נראה, היד. זה נראה, אבל אני לא מזיזה במודע. אוקיי. אני יכולה טוב. להניח אותה, רצית פשוט בוא, כן. אני אבל לא עושה התחרות כאן בתשובות האלה בכלל, אני לא... לא, ברור. לא מתאים לי. אני סתם, את יודעת, אני זה מנסה לא מתאים להבין לי. מה... אני לא עושה את זה. לא, אבל אתה יכול לשאול אם מחר, כי כדאי לך לעשות את זה או את זה, אבל אתה לא יכול לשאול על שניהם, אתה צריך לבחור על דבר אחד. או... לדעתי, המטוטלת שעשה את הזה בינינו, זה היה גם פשוט שנמשיך לשוחח. זה גם יכול להראות שיש בינינו איזשהו קשר. נו, ועובדה שיש. כשנפגשנו אז, שאתה בכלל לא מתגורר בארץ בקביעות, אז בואי נפגשנו איזשהו... בואי אני אספר, אז אוקיי, פעם ראשונה שנפגשנו, היה ב-CE5, אנחנו נפגשנו אצל אילן. אצל אילן בבית, אילן לוי, בחצר, כן. ממופון, בחצר, כן, בפתח כן. תקווה. נכון. והראיתי שזה לך הייתה את ההרצאה התמונות של רון. שלי, והראיתי לך את התמונות שלי, ואתה מאוד רצית את התמונה על אליהו הנביא, והתמהמתי אליהו הנביא עולה איזה תמונות? בסערה השמיימה. ויהי ביום, סוסי אש שציירת. מרכבת אש. ראו את נכון. כל, ורואים את אלישע, איך הוא רואה את הנס, והוא היחיד שרואה מכל האנשים שנמצאים שם בסביבה, ומקבל אחר כך את הגלימה של אליהו שנופלת, שנשמטת לו מהמרכבה. רגע, זה ציורים שאת ציירת, נכון? ציור שציירתי, ואתה רצית שאני אשלח לך כדי לחוש את האנרגיה של הנס מהתמונה. כן. ואז, אני לא יודע אם את זוכרת, רון גרנות יקירנו, שמנהל קבוצות של CE5, שמוציא לטבע בערי הכרמל ובגולן, יש לו סיפור מופלא על ספינה שהטביעו אותה ישויות לא אנושיות, ועל החילוץ של הצי האמריקאי, וכשהחלטתי לראיין אותו, יצאנו ליום, החלטנו שנעשה פשוט יום בחיפה, נתחיל עם יעד אחד ונראה לאן החיים יזרמו איתנו, תקחו אותנו, ובדרך החלטנו שנתחיל עם מערת אליהו, בגלל שיש שם
הרבה פעילות חייזרית, גם כהסיפור של אליהו שהוא עלה לשמיים ממרכבת אש, זה, הרבה אנשים חושבים שזה היה כלי חייזרי, וגם הסיפור של אחד שזה היה האירועים חללית, שזה היה חללית. כן. וגם אחד מהאירועי הבאמים המשמעותיים בישראל קרו מול מערת אליהו, בשקמונה, בחוף שקמונה, שזה ממש מול מערת אליהו. היה שם את הסיפור של עמי אחראי, שגם הוא אגב מרפאים חוצנים. רציתי לשאול אותך עליו אם את מכירה אותו, אם היה ביניכם קשר. עמי מה? לא? אחראי. לא, לא שמעת. לא שמעת סיפור על עמי אחראי? והדסה ארבל? אוקיי. הדסה ארבל, אני זוכרת את השם, משכבר הימים, אבל לא מה, אולי הכרתי אותה. ואז החלטנו שניסע לשם, ובדרך את התקשרת לרון, וביקש ממנו עזרה, אם אני זוכר נכון, על לקוחה שבאה אלייך, שהבית שלה רדוף רוחות. אין מילה אחרת לתאר את זה. איתן, רדוף רוחות. נכון. ושלחת לו סרטונים בוואטסאפ. עכשיו, אני נוהג, ואנחנו בדרך למערת אליהו, ואני שומע אותך מדברת, ואת שולחת סרטונים, ואני אומר, טוב, מה זה השטויות האלה? ואז אני רואה את הסרטונים, ואני לא מאמין. מה אני רואה? אני לא מבין מה אני רואה. עכשיו, זה לא מישהו שמפרסמת בטיקטוק או באינסטגרם כדי לקבל לייקים. זה מישהו שצריכה עזרה ממך. נכון. ורואים בסרטונים, מה שאני ראיתי זה צל שחור נכנס לילד, רואים מצלמות אבטחה, שבהם היא שמה כדי לתעד את מה שקורה בלילה, ורואים מין צל שחור נכנס לשמיכה של הילד שלה. לשמיכה, כן. לא ראו את הילד. השמיכה. ראו מיטה עם שמיכה ראו שמיכה. כן. ורואים איזשהו צל שחור נכנס ומזיז את השמיכה. והיה עוד סרטונים של אורות שנדלקים ונחבים בבית. נכון. עשיתי לה טיפול מרחוק. טיפול מרחוק, מפה, מפתח תקווה. היא גרה קרוב לנתניה, באיזה יישוב. בני דרור. רגע, את עכשיו בפתח תקווה? כן. ואתה איפה? תזכיר שכל השישה פלוס כמה אפסים שומעים. אני בטקסס, לא פשוט, לא יודע למה חשבתי שאת בחיפה. אוקיי, עשית לה טיפול מרחוק, ומה היה? וילדים התחילו לישון יותר טוב. כל הבית קצת נרגע, אבל כי רצה שאני בכל זאת אשלים את הטיפול, וגם נסעתי אליה הביתה, ושוב עשיתי טיפול מאוד מאוד יסודי, עד הרמה של איזה צעצועים מותר להחזיק בחדר, ואילו לא. ואיך את עושה את הטיפול? היא מאוד התרשמה מזה. אני גם מרגישה בגוף ובידיים, וגם נעזרת במטוטלות, ועוד כמה כלים שיש לי. זה מצד האבחון, אבל אני אחר כך גם עושה סוג של טיהור. וזה עזר? עזר מאוד. עזר מאוד. הפסיקו? כן. את ידעת להגיד למה הרוחות האלה בקרו שם ומה הם רצו מהם? מצאנו כמה מוקדים של ההפרעה, ובמיוחד איזה מוקד ראשי, ושם כבר עשיתי גם תפילה יותר ארוכה, עם תפילה של איזה מקובל, שמקובל חיבר, עם כוונות. הבנת, הצלחת להבין למה הרוחות האלה באו לשם? מה הם רצו מהם? אני הרגשתי שלאישה הזאת יש כוחות שהיא לא משתמשת בהם, היא לא למדה, לא רוחניות ולא הילינג, והיא אמרה, נכון, עוד אנשים, עוד מתקשרים אמרו לי, אני יודעת שיש לי. לפעמים הם באים כדי ליזון מהאנרגיה האנושית, פשוט כך. ולפעמים לכן דווקא נטפלים אל אנשים שטובים ושיש להם כוחות, כי משם הם ניזונים. זה אילו שמסתובב. ושאת עושה את הטיפול ואת התפילה והטיהור, מה את בעצם אומרת להם? בבקשה תלכו? כן, אני אומרת להם, תעזבו את הבן אדם הזה, ואותי, ואת הסביבה שלו, ואת הסביבה שלי, ואת כל המרחב הזה שסביבנו, ותעלו לעולמות התיקון שלכם. בעזרת האנרגיות והתפילות, או לפעמים זה גם טיפול על ידי מים, יש כל מיני שלבים בטיפול הזה. כן? יש לי גם איזה אותיות מהקבלה שאני משתמשת בהן, שגם זה משהו שאני, לא משהו שכתוב בספרים, וזה לא, זה משהו שנחשב למקודש, אבל לא לשימוש הזה, ולא... זה הגיע אליי פשוט, וזה קשור גם ללשון העברית, לשפה ולתוכן של הדברים. טוב, את יודעת מה אני מבקש ממך עכשיו?
רגע, לפני שאתה מבקש, גם אנשים מגיעים אליי לפעמים עם רוח רעה, ואני מסלקת אותה. עם כלים קבליים שרכשתי אז בסוף הקורס בהחלמה אצל הרב עוזרד, אבל אני פיתחתי אותו, את הכלי הזה, לסילוק רוח רעה, ואנשים ממש מרגישים שמשהו עזב אותם, שפתאום נהיה להם יותר קל, יותר נעים, כל מיני מועקות שעוזבות אותם, וזה גם קשור לשפה העברית, כי יש שם סודות של ניקוד. שרק אחרי 20 שנה או כמה, כשהגעתי לתואר השלישי, גיליתי את הטקסטים האלו בספרות הזוהר, בספר הזוהר הקדוש, בתיקוני זוהר, שזה היה בשבילי... יש מצב להראות את הסרטונים האלה שראיתי בעצמי? האמת שרציתי השבוע שוב לשאול אותה על זה, אבל כששאלתי אותה בפעם הקודמת, היא הרי לא הסכימה. היא לא הסכימה? לא. לא מראים את הילדים שלה, לא מראים אף אחד, מראים רק את הבית. מה אכפת לה? היא כבר עברה משם, אז אולי זה גם פחות תהיה חשוב לה. אבל... האם היא עברה אז בכלל? היא עברה מהבית ההוא. תקשיבי, שיהיה לך ברור, כל מי שמקשיב לנו עכשיו חושב שאנחנו קשקשים. אוקיי, אבל תבחר במקום אם אנחנו מראים את שלא הסרטונים האלה... רואים אפילו רבע פנים. רק במקום... כן. אז לדעתי אפשר. רק בלי פנים, רק שנראה את התופעות שהיא צילמה. טוב. של הצל השחור נכנס מתחת השמיכה, של האור שנכפה ונדלק. זה מספיק. האמת, אני פחות התייחסתי לתמונות, התייחסתי לתלונות שלה, להרגשה שלה, ולתלונה שהילדים מתעוררים בלילה. זה יותר היה חשוב לי מאשר... בסדר, אני לא זקוקה אבל להוכחות כדי שאנשים האלה. ייקחו אותנו ברצינות, אנחנו צריכים להראות ראיות. זה נחמד לספר סיפורים, אבל שאתה מראה וידאו, שאני יכול להעיד איך אני נתקלתי בו וראיתי אותו בפעם הראשונה, שלא הגיע במטרה לפרסם, שלא הגיע במטרה לצבור לייקים או נוצר על ידי ה-AI, אז אנשים ירצו לראות את זה, וכשהם יראו את זה, הם יגידו, אוקיי, זה אמיתי. אנחנו לא סתם ממציאים פה סיפורים. אגב, כשאני מוציאה רוח רעה מבן אדם, אני לא אומרת לו לפני כן מה המצב, ואחרי שהוצאתי ואני בטוחה שיצא לגמרי, אני אומרת, ואנשים מרגישים הקלה, כי ירדו מעליהם רגשות אשמה. אז אני לא אשם, זה קרה לי, זה משהו מבחוץ שמפריע לי. תדע לך, מקבלים הקלה, אבל אחרי. זה מעניין, אני ראיתי לך את הציור על אליהו, ויום למחרת אתה נוסע לשם, ואני לא ידעתי שאתה הולך להיות שם, נכון? אבל אולי באינטואיציה, ההדרכה שלך, זה היה יום למחרת, אני לא יודע מתי זה היה. אז, אחרי הפגישה שם אצל אילן לוי, אז למחרת נסעתם למערת המכפלה, למערת אליהו, שאני מכירה אותה מחיפה, וגם אני אוהבת, והרגשתי, אני אפילו בהר, על יד זה הרגשתי אנרגיות, כשהלכתי שם רק לפני כמה שנים. נכון, ואת שלחת אותנו אז, כשדיברנו בטלפון, שלחת אותנו לקבר של רבי אבדימי דמין חיפה. אבדימי דמין חיפה. נכון. ושם מצאתי בפרק תהילים כ"ל את השם שלי פדות. שבחיים לא ידעתי שזה תהילים כ"ל. שזה... למרות שזה מעניין, בוא אני רוצה לשאול אותך. ק"ל. זה כתוב פדות. אין שם דגש. כנראה שזה הפסוק, והרבה עמו פדות. נכון. זה כנראה הפסוק. אינני זוכרת את ההתחלה, את הרשע של הפסוק, אינני זוכרת. זה הניקוד התנ"כי, הניקוד המקראי, שלפעמים כשמילה מסתיימת באם קריאה, זאת אומרת עוד א', ה', ו' או י', אז כשהיא מופיעה במילה הבאה בגד כפת, ושתי המילים הן מחוברות מבחינת הטעמים, מבחינת האינטונציה, אז האות לא תהיה דגושה, האות מבגד כפת, אלא רפה. זה כללים של ניקוד מקראי שבקושי, שאולי רק המורות לדקדוק המצטיינות יודעות. כי היום, כמובן, הקוראים בתורה שמקפידים על קריאה מדויקת, הם כן אמורים להיות מודעים לזה ולקרוא נכון. אלו לא כללים שתקפים לעברית המודרנית. המנוקדת, אפילו לא המנוקדת, כן? נגיד ספרי ילדים או שירה. Okay. זה לא... אבל מבחינת המשמעות, זה אותה משמעות. פדות ופדות זה אותה משמעות, זה חירות. כן, ואתה גם, כשאתה אומר את זה, אתה צריך לומר פדות. אפילו שכתוב שם. פדות. זה רק בתוך הרצף של המילים האלה, והרבה עמו פדות,
אבל כשאתה אומר בנפרד את השם הזה, זה פדות. לכן התפלאתי שכתבת בלי אי אחרי הפי, כי זה שווה נע. זה לא אני, הנה, זה ההורים שלי ככה כתבו. בסדר, טוב. כן. מבטא ישראלי, זה בסדר, עברית פדות. ישראלית. זה נקרא עברית ישראלית, זה בסדר. כן, בכלל השפה העברית זה... מה דעתך על השפה העברית, התנ"כית? נפלאה. פשוט נפלאה. עם כל משחקי אבל זה... המילים וכל הפלאים שאפשר לעשות עם המילה, עם השורשים העבריים, למצוא כאלה משפחות מילים ומשמעויות הפוכות מאותם המילים, כמו שהראיתי לך בהתחלה עם האותיות. מדי פעם אני אוהבת ככה להשתעשע. השבוע בדיוק דיברתי על זה, הזכרתי כמה מילים. אתה רואה מילים למשל, האותיות רש עין, זה יכול להיות רע, רוע, אבל זה גם יכול להיות רע, רעות. חבר. עכשיו, ייתכן, אמנם כשיש עין ורש, אז ייתכן שזה בא משורשים שונים, כי בשפות השמיות יש שתי עין, שתי רש. למשל, עזה מה המקור של השפה העברית? היא אחת מהשפות השמיות שהתפתחו באזור הזה. זו השפה שבה נברא העולם, לפי הקבלה והחסידות, זו השפה האלוקית, השפה שבה ניתנו שמות לאדם. תראה, אדם, אדמה, כי יש כל כך הרבה פלאים ויופי בשילובים האלו של השורשים. אבל לפי המדע של חקר השפות, זה לא השפה, היו שפות לפניה. היה איזה מלך אירופאי שניסה לבדוק, לחקור, באיזו שפה, מה תהיה השפה הטבעית והראשונה של תינוקות, שלא יהיה לידם אף אחד, הוא גידל 3 ילדים או כמה בחדר בלי שדיברו איתם, הוא רצה לראות אם הם ידברו עברית. אני לא בטוחה שזה הצליח לו, ואני גם לא יודעת איך הם בכלל דיברו, כי האדם בכל זאת צריך לשמוע שפה, כדי שהוא יוכל לדבר. יש לו טכנית את היכולת של ההגייה והשימוש במיתרי הקול, אבל אם הוא לא ישמע, הוא לא יחכה. אנחנו רואים שתינוקות וילדים כל הזמן מחכים את האחים שלהם, הילדים הקטנים חוזרים על המשפטים של הגדולים. הם לומדים את השפה גם על ידי חיקוי וגם על ידי שהם רואים שמקבלים תגובה. התינוק ממלמל והפה שלו יוצר, או בא, אז בא, הוא אמר אבא. כשהוא רואה את החיוך ואת ההתלהבות, ככה הוא למד, זה רצף שכדאי, זה לאט לאט חודר למוח שכדאי להשמיע את הרצף הזה. כך הוא לומד את השפה. ולכן גם אמא ואבא, כמעט בכל השפות, זה צלילים דומים, כי אלו הצלילים שקל מאוד לתינוק להגות אותם, והם הראשונים שיוצאים ממנו. אני רואה סרטים בקוריאה, אז אינמה, זה אמא, ומה יש לנו במם? לא, דגש. בקוריאה אמא זה אמה, ואבא זה אפה. אבל אני שומעת את הייתי הסרטים, והם אומרים הרבה פעמים ככה. אימא? עם נון אפילו, אינמה, ועכשיו במילה אימא יש דגש במם. זה אומר שיש שם ייצור שחסר, זה כאילו אימא, גם המילה אומה, יש שם דגש. זה כאילו המם כפולה, או זה יכול היה להיות גם נון, אבל שהופכת למם. או הפה והבא. טוב, אורנה, אנחנו כבר עברנו את השעה וחצי. הקטע האחרון לא חייבים לך. וכבר אמרו לי, את יודעת, זה ארוך מדי, הפודקאסטים שלי, אנשים לא, אין להם יכולת להקשיב כל כך הרבה זמן. נכון. טוב, זה הקטע הזה על הלשון אפשר להסיר לגמרי. כן. בינינו, אבל זה היה מרתק, תודה רבה. תודה לך, תודה. ומי שרוצה טיפול עם חוצנים או עם אנרגיה קבלית, איך אפשר למצוא אותך? יש לך אתר? כן, שמו נפלאות ההילה, וזה אורנה for you, O-R-N-A, for בספרה, ו-you מלא, y-o-u.com. אני אשים בתיאור של הפרק את הלינק. בסדר, אני אשמח מאוד, והאנרגיה עוברת גם מעבר לכדור הארץ לצד השני, כפי שכבר נוכחנו בזה. הרגשתי בעצמי. כפי ש... תודה רבה, ושיהיה לך המשך יום מקסים. תודה רבה. שלום.